שלום רב לכם. מחר בבוקר גורשו מהגדה לרצועת עזה כיפח ואינתיסאר אג'ורי, אחיו ואחותו של המחבל המתאבד שביצע את הפיגוע בנווה שאנן בתל אביב. את גירושם אישרו היום שופטי בג"ץ, שקבעו כי לא מדובר למעשה בגירוש, כיוון שהגדה ועזה אין אותה יחידת שטח. עם זאת, השופטים החליטו שלא לאשר את גירושו של עבד אל נאסר סידה, אחיו של המחבל שביצע את הפיגוע בעמנואל, כיוון שלא נמצאו ראיות חד משמעיות שהוא סייע לאחיו בביצוע הפיגוע. כך הגיבו היום אביהם של האחים המגורשים לשר הביטחון. والله يا رحكم ظالم ما هو عادل لأنه أولادي فيش عليهم أي شيء فيش عليهم أي ذنب اللي يرتكبوه أنا أخذون أنا أولاد عن معتقل مع بنتي على أساس بديل لعلي وعلي هالكي تنتهى أمره يعني بيجم بريخ اليوم على خلطات بقات شي هتيغة هقليا شل شل شني أناشين وبيتم نصاف ويشو فتح شل امتعين نصاف הלוואי ולא נשתמש בו, כלומר לא שאנחנו שמחים להשתמש בו, אבל זהו אמצעי נוסף שכל הכוונה שלו להרתיע. צה"ל סגר היום לסירוגין את כביש הצפון מקיבוץ ססה ועד לבירנית בשל התראות על כוונה של מחבלים לחדור מלבנון. בשעה זו הכביש סגור ולא ברור מתי ייפתח. כתבנו בצפון מנחם הורוביץ מוסר כי במקביל תוגברה השמירה בכמה יישובים. בינתיים אין עדויות שמחבלים אכן הצליחו לחדור לישראל. שלוש פיצצות מרגמה נפלו הערב על יישוב ישראלי בצפון רצועת עזה, אין נפגעים ולא נגרם נזק. פלסטינים ירו לעבר כוח צהל הערב בעיירה סלפית מדרום לאריאל, גם בתקרית זו אין נפגעים. שר החוץ שמעון פרס ביטל הערב את נאומו המתוכנן בוועידת כדור הארץ ביוהנסבורג. פרס נענה לבקשת השלטונות שם, שחוששים שהנאום יצית עימותים נוספים בין באי הוועידה הישראלים והפלסטינים. אמש נפצעו שבעה בני אדם בהפגנות פרו-פלסטיניות שנערכו בזמן ביקורו של פרס בקולג' ביוהנסבורג. 17 בני אדם נעצרו בהפגנה. נשיא ארצות הברית ג'ורג' דאבליו בוש יכנס מחר את חברי הקונגרס כדי לדון עמם בצעדים נגד עיראק. ראש ממשלת בריטניה טוני בלר אומר הערב כי סדאם חוסיין הוא סכנה למזרח התיכון ומביע תמיכה מוחלטת במתקפה אמריקנית בעיראק. בניסיון למנוע מתקפה כזאת, סדאם חוסיין מכנס היום בבגדד 100 נציגים ממדינות ערב. סגן ראש ממשלת עיראק טארק עזיז אומר כי עיראק מוכנה להחזיר את פקחי האום לתחומה. We are preparing ourselves to defend our country. We are ready to fight. And we are ready to cooperate with the United Nations. And we are ready to explain our position in a reasonable manner to all those concerned. Iraq poses a real and a unique threat to the security of the region and the rest of the world. This isn't just an issue for the United States. It is an issue for Britain. It is an issue for the wider world. America shouldn't have to face this issue alone. We should face it together. מפלס החרדה של ההורים בבריטניה זינק מאז מקרה החטיפה והרצח של ג'סיקה והולי בנות העשר. החשש גדול עד כדי כך שכמה הורים מתייצבים לניסוי חדש, משתילים שבב מחשב בגופו של הילד. השבב הוא למעשה מכשיר איתור זעיר, באמצעותו יכולים ההורים לדעת איפה הילדים 24 שעות ביממה. הראשונה שתשתתף בניסוי היא דניאל דובל, בת ה-11, בעוד חודש יושתל שבב המעקב בזרועה, ולה יש רגשות אמביוולנטיים בנושא. Go places where you're not allowed. Do you think they'll spy on you? חבר להקת הבנים NSYNC, לנס בס, לא יטוס לחלל. בס קיבל כבר את האישורים המתאימים להיות תייר חלל, אבל היום הודיע סוכנות החלל הרוסית כי מבטל את הטיסתו, כיוון שלא שילם ל-$20 מיליון כפי שהתחייב. בס, שהשתתף בחודשים האחרונים בסדרת אימונים עם צוות אסטרונאוטים, התבקש ערב לעזוב את מתקן האימונים ברוסיה. בוול סטריט עלה לירידות שערים חדות, מדד דאו ג'ונס צנח ב-4% ועשירית, מדד נאסד"ק ירד ב-3% ותשע עשיריות. במניות הישראליות גם כן ירידות שערים חדות. תחזית מזג האוויר, ירידה קלה בטמפרטורות, עד כאן העדכון שלנו, שיהיה לכם לילה טוב, יום מצוין מחר, להתראות.